עורך דין זיקי כמאל, אנחנו באנו לברר את המשמעות של החלטת בג"ץ לגבי האדמות בעמק הקישון. זו החלטה דרמטית של בית המשפט. ודבר שני, יש לציין, אנחנו כמערכת פורטל הכרמל רוצים להודות לך על זה שתמיד אתה נהנה ונותן לנו את חוות הדעת המקצועית. אני לא יודע אם זאת החלטה דרמטית, היא לא החלטה דרמטית, היא סך הכל במסגרת של תזכורת בעתירה שהוגשה נגד ראש הממשלה ועוד גורמים אחרים, כאשר הנושא היום בעצם הוא נושא לא אקטואלי מבחינה משפטית עובדתית. לא אקטואלי כי הצינור הגז והשטחים שבעצם מופקעים הלכה למעשה הם כבר בוצעו. מבחינה זו אנחנו בעצם בעתירה הזאת איחרנו את הרכבת, ולכן העתירה הזאת היא איננה עתירה אקטואלית. בית המשפט העליון בשבתו כבית דין גבוה לצדק, אז הוא מנסה להשתמש בצדק יותר מאשר הדין, כי על פי הדין העתירה הזאת דינה להידחות על הסף, אין לה משמעות, היא בעצם איננה יכולה לשנות את המצב הקיים. כאשר מצב קיים, בית המשפט העליון איננו יכול לשנות אותו, אז הוא בשבתו כבית דין גבוה לצדק מנסה להביא את הצדדים לאיזה מעין הסכמה. ובמיוחד כותב בית המשפט העליון בהחלטה הזאת משמיני למרץ, שבגלל רגישות העניין, ואפילו עוד מרחיק לכת, שאני לא מכיר נושא שבית המשפט העליון מזמין את מנכ״ל משרד ממשלה או מנכ״ל משרד ראש הממשלה כדי לנהל איתו מסע ומתן כיצד בעצם לפתור בעיה, שבית המשפט העליון, אם הוא מגיע למסקנה שהפעולות שנעשו על ידי מדינת ישראל הן פעולות בטלות ומבוטלות, בית המשפט העליון תפקידו להכריז על האקט או על הפעולה או על המעשה או המחדל של המדינה כאקטים בטלים, ואז המדינה נמצאת במצב שהיא חייבת לתת לאזרח שלה, לתושב שלה, לבעל הקניין שנפגעו זכויותיו, והיא צריכה לתת לו את זכויותיו, ובית המשפט העליון הוא מכריע. בית המשפט העליון איננו משמש מגשר, בית המשפט העליון איננו צריך לשמש בעצם מעין ועדה שהיא תביא את הצדדים לסולחה. אנחנו לא עוסקים בסולחות, אנחנו לא עוסקים בשלום, אנחנו עוסקים בזכויות מקרקעין, בזכויות קניין, בזכויות חשובות מאוד לתושבים וגם חשובות מאוד לשני היישובים. הבעיה היא איננה רק הפקעת המקרקעין. כנראה האנשים שהם היום עותרים לבגץ אינם מבינים את המשמעות הבסיסית, כולל ראשי הרשויות, כולל פרנסי הכפרים האלה. אני לא מדבר על סקטור, אני לא מדבר על עדה, אני מדבר על אדם שנפגעת זכותו הקניינית, זכות קניינית במדינת ישראל, הזכיות, הזכות יסוד על. זאת אומרת, הזכות החשובה ביותר במדינת ישראל היא זכות הקניינית, זכות האדמה, זכות המקרקעין. המדינה, מדינת ישראל, היא בשני נושאים הכי נוקשים אצלה, זה הביטחון והמקרקעין, האדמה. אז הכיצד יכולה היום לדרוש מתושבים במדינת ישראל, וזה לא חשוב אם הם נותנים את חובותיהם, אם לא חשוב מה מעמדם, זה לא חשוב, זה הכל, אבל החשוב שהם בעלי זכויות קניין, אדמה. איך אתה בא כמדינה ובעצם מבטל את הזכויות האלה במחי יד? אתה בא רוצה להקים מפעל חשוב למדינת ישראל, אתה בוחר לך נתיב שפוגע אך ורק בקבוצה מסוימת בעלים של מקרקעין. איפה הצדק, אם מדברים על צדק? איזה צדק יכולים לדרוש כאשר המפעל הזה אושר על ידי בתי המשפט? המפעל הזה אושר, ולכן גם השאלות האלה שהיום הן נדונות בבית המשפט העליון הן בעצם מעין אקמול שנותנים לחולי סרטן. חולה סרטן איננו זקוק לאקמול, מעין ועדת גישור, שופט בדימוס, להביא את הצדדים. השאלה היא קרדינלית. אם היה בית המשפט העליון בא ואומר, אני רואה כדבר חשוב ביותר להעניק לתושבים האלה שנפגעו במקרקעין שלהם מקרקעין חליפין, זאת אומרת
דונם, תמורת דונם שיבחרו מארסנל של מקרקעין שיכולים להעמיד, שיכולה המדינה להעמיד, אני יכולתי להבין את הנושא. אבל לבוא היום כל פעם לקבץ קבוצת שכים ואנשים ומכובדים להגיע לבית המשפט העליון מעין הפגנת נוכחות, הפגנת הנוכחות הזאת מיותרת. בית המשפט העליון צריך למצוא את הדרך איך למנוע פגיעה בזכויות קניין, זכויות קניין באדמה. האדמה היא ערך עליון, האדמה היא הדבר החשוב ביותר. היישובים האלה ברגע שמאבדים את התחום הטריטוריאלי, את תחום השיפוט שלהם מהאדמות האלה, שני היישובים האלה מפסידים מיליונים. האנשים לא ערים להפסד ולנזק הכלכלי, הנזק המקרקעין, נזק גם בתדמית. בעצם התדמית של התושבים האלה של דלת אל-כרמל ועוספיה נפגעו קשות. זאת אומרת, המדינה יכולה בעצם להפקיע את המקרקעין האלה מבלי להעניק להם זכויות אלמנטריות. מה שאתה אומר זה מאוד קשה. אני אומר את הדברים כהווייתם, אינני מתייח עניינים, אינני עסקן פוליטי, אינני אדם שבא לבקש שמאן דהוא יבוא ויגיד עליי מילה טובה. אני משפטן, אני עורך דין במקצועי, אני יודע את העובדות. העובדות הן קשות ביותר, ובעצם כשעובדות קשות ביותר, אצלנו במשפטים אומרים hard case מביא בעצם לפסק דין קשה. כשיש לך עניין קשה, גם פסק הדין הוא קשה. אתה מופתע מהתזכיר של בג"ץ? לא, אני לא מופתע. בית המשפט העליון מנסה כמיטב יכולתו לבוא ולומר לקבוצה הזאת, לא העותרים. העותרים הם בעלי מקרקעין, אבל בעצם בית המשפט העליון משקיף כאילו חושב שכאן זה סכסוך מקרקעין בין העדה הדרוזית ובין מדינת ישראל, ולכן רצוי שבית המשפט העליון ינסה לגשר בין המדינה ובין העדה. אבל זאת שאלה שהיא לא הקרדינלית. אם בית המשפט העליון רוצה להביא שוויון, הוא צריך לראות שהעדה הדרוזית ודלת אל-כרמל ועוספיה זכאים לפחות שיהיה להם מקרקעין שהם לא קיבלו מהמדינה, אלא ירשו מאבות אבותיהם, וחלקם גם נרכשו. ואני רק לומר לך, לצורך העניין, אני בעלים של מקרקעין שהם גם נכנסו למסגרת הנפגעים כתוצאה מצינור הגז הזה ומאוד המפעלים המתוכננים באדמות האלה. מה אתה עושה בנדון? לכן אני יכול רק לומר לך שאני רואה את הנושא בחומרה רבה. המדינה הפקיעה את האדמות שלנו ללא שום הצדקה. להקים מפעל צריך, גם אם רוצים להפקיע, צריך להיות במידתיות, באיזון. לא יכול להיות שאתה בעצם מפקיע רק מקבוצה מסוימת ואתה מתעלם. הרי אם היו רק משנים את הנתיב, אז הפגיעה הייתה פחותה בכל אלה בעלי המקרקעין. גם היו דרכים אחרות שיכולים היו לנקוט. בעצם אנחנו נמצאים במצב שכל אחד, לצערי הרב, לא השכילו אלה שרצו לנהל את המאבק הזה להבין שמדינת חוק אתה צריך להתמודד איתה בחוק. אתה צריך להתמודד איתה באותם כלים שהיא משתמשת נגדך. המדינה משתמשת בחוקים דרקוניים של הפקעת מקרקעין, אתה צריך להשתמש באותן שיטות, באותן דרכים משפטיות להעמיד את המדינה. אנחנו היינו צריכים לזכור יחצנים ולובים ולוביסטים כדי לפגוע באותה החלטה ולמנוע את ההחלטה הזאת שתתממש. לא אחרי שכבר ההחלטה הזאת מיושמת, אלא לפני שהיא יושמה. היינו צריכים להיאבק בכל הדרכים, היינו צריכים לבנות תשתית של אנשים שיודעי דבר. אנחנו היינו צריכים שמיים, היינו צריכים מהנדסים, היינו צריכים אנשים שיציגו בפני הוועדות השונות אלטרנטיבות. אנחנו לא הצגנו את האלטרנטיבות. אנחנו לא מבקשים נדבות מהמדינה. הזכות נלקחת ולא ניתנת. מי שאיננו מאמין שזכות נלקחת, הוא בעצם רופס את זכויותיו.
זו הבעיה הקשה. לכן החלטת בגץ היא החלטה בעצם כדי לגשר. גישור מעולם לא היה פסק דין. גישור זה המלצות. גישור גם אם נניח אפילו שיהיה מגשר שופט בבית המשפט, מבית המשפט העליון בדימוס או בית משפט מחוזי או שלום, מערכת המשפטית ברגע שהיא מתנהלת כמגשרת, מעמדה שונה לחלוטין. לכן המאבק הזה הוא נכשל, וצריך להבין שנכשל, וצריכים להודות בכישלון הזה. צריך היום לחפש דרך אחרת איך להוציא את המצב הזה מהבוץ, למרות המצב הקשה ביותר. לדעתי מדינת ישראל עושה אחת הטעויות הקשות ביותר ברקע שהיא לא מעמידה מאגר של מקרקעין כנגד המקרקעין שהופקעו, אם לא רק מבחינת שומות שתעומדנה לרשות אותם בעלים מקרקעין, אלא דונם כנגד דונם לפי אותו ערך של היום. היום הערך של הקרקע הזאת שהופקעה לצורך בניית צינור ועוד לבניית רכבת, מסילת ברזל ועוד כמה, הערך של הקרקע הוא גדול מאוד, וצריך לתת את התמורה ההולמת במקרקעין. אסור לקבל פיצוי כספי, ואם פיצוי כספי מקבלים, אנחנו בעצם גם מערערים את הדרישה המהותית שלנו. הדרישה המהותית שלנו שהאדמות האלה צריכות להיות, הן לא מופקעות, אלא גם אם הפגיעה הייתה צריכה להיות מידתית, ובמעניין הזה היא איננה מידתית.